מצד גלית ימינה, קפוץ, אחד, סיבוב, מצד לצד, רקיון, אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אחד לימין, אחד לימין. תמנית לאחור, תמנית לאחור, קדימה. תמנית וסוגרים בימין, תמנית וציר. בוני, אחד, שתיים, שלוש, שתיים, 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 מצד לצד. אורה, סדרה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. עכשיו החוצה, כל אחד לחוצה שלו. הרם. ימין ושמאל וצ'צ'פוני שמאל ימין צ'צ'פוני ימין ושמאל וצ'צ'פוני צ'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